מה עשית שם? אתה מכיר נשימת אוג'אי? זו טכניקת נשימה יוגית כזאת שעוזרת לנו להרפות, לשחרר החוצה, הדברים שאנחנו לא צריכים. תעני לי מה עשית פה, שאני הולך למשטרה עכשיו. אתה לא הולך לשום מקום. אלא אם כן אתה רוצה שיקרה משהו רע לדניאלה. יש לנו כל מיני שיטות לעשות דברים לא כל כך נעימים. אז עכשיו תסתובב ותמשיך הלאה, כאילו לא ראית כלום. אל תנסה אותי. תחשוב על דניאלה. נמסטה. ישר מגיע עוד דקה. תודה. תמכת עם שאולי, את לא יודעת מה מחכה לך. שאולי, לבד שאתה מחכה לי. כן. מה קרה? חשבתי שגנבו לי סט סכום יקר שקניתי מחול, אבל דניאלה בדיוק סימסה לי שזאתי לקחה אותו. היא פשוט רצתה להכין פאי תפוחים. טוב. אין לי פה בעיות שפותרות את עצמן. כן. טוב, אני חייב ללכת לבית ספר. היי, מה קורה? היי. בסדר? כן. מה יש? כלום, סתם. לא ענית לי אתמול, הלכת לתחנה בסוף? כן. ו? לא היה משהו מיוחד. אתה עוד כועס עליי? מה, על מה? אוקיי, אם הספקת לשכוח, אז אחלה. איך ישנת? האמת שחשבתי על כל העניין הזה עם טינה, קריסטינה, לא יודעת איך לקרוא לה כבר, ולקח לי זמן קצת להירדם, אז נרדמתי ממש מאוחר והיה לי קשה לקום. כן, ראיתי. מה? הכל היה כרגיל בבוקר? תגיד, מה זה כל השאלות המוזרות האלה? סתם, אני... טוב, אז נלך למסיבה היום. אני לא יודע. מה, מה, יהיה כיף? אמרתי שאני לא יודע. שלום לזוג הכי יפה באשמורת. היי! איזה כיף חיבוקים כאלה על הבוקר. שיהיה לכם יום נפלא, ולא לשכוח. לישום. תודה. תודה, גם לך. תודה. אני ממש אשמח שאני אדבר על כל העניין הזה עם טינה, קריסטינה. די, תעזבי את טינה, זה לא קשור לזה. זה כן, אתה לא קולט שאתה כל היום מדבר איתה? זה שטויות, את לא מבינה בכלל ש... מה? מה שטויות? מה שאני מרגישה? איך אתה היית מרגיש אם היית במקומי? דנילה, זה לא חשוב עכשיו. לא חשוב? מה לא חשוב? אני? היחסים שלנו? איזה דבר מגיע להגיד? טוב, אני חייב ללכת לשירותים.